103 FM. אתר האינטרנט של רדיו ללא הפסקה, 103.fm. 103 FM. רדיו ללא הפסקה. איציק הליצן מצחיק מאוד, מצחיק מאוד, מצחיק מאוד. איציק הליצן מספר סיפור בכל שבת. שבת בבוקר באולפן, בוקר טוב לכולם. אני איציק הליצן. ולא הולכים לגן, לא. לא. גם לא לבית הספר, לא. לא. את הרדיו פותחים, 103 מאזינים. אני שר ומספר, מראיין גם שואל, למי יש יום הולדת היום? מי מקבל הפתעות המון? בתוכנית של איציק הליצן. אוי, שבת שלום ובוקר טוב. מה שלומכם ילדים? עוד שבוע ועוד שבוע חלף. הנה אנחנו כאן עם עוד תוכנית נפלאה של בייביסיטר עם איציק הליצן, תוכנית הילדים של רדיו ללא הפסקה, 103 FM, כאן מגבעתיים. והיום, איזו שבת יפה, איך אני מאושר, איך אני שמח. גם השמש זורחת ובכלל, החיים יפים. בוקר טוב צעצועים, מה שלומכם? הכל בסדר. ומה התוכניות להיום? וואי, כמה תוכניות יש לנו היום. גם היום אתם רוצים לבוא איתי לגן? כן. אבל אי אפשר, היום שבת. חבל מאוד. אתם רוצים להישאר איתי במיטה? בבקשה. רוצים להיות כאן במיטה, הדובי, הכלבה והשפן, השפן הקטן, הבובה והפילה והליצן. הליצן? איזה ליצן? ואפילו היפו ההיפופוטם. היי, אז היפופוטם לא נמצא כאן, אבל אני איציק הליצן, נמצא אתכם גם בשבת הזאת, כמו בכל שבת, והיום יש לנו תוכנית נפלאה, תוכנית יפה, תוכנית מקסימה. יחד איתי הבוקר, רביע בדר, טכנאי השידור שלנו. רביע, בוקר טוב. מזמן לא עשית איתי איזו שבת ככה בכיפית. התגעגעת לג'חנון? חופשי, הוא אומר, בטח שהתגעגע לג'חנון. אז עוד מעט גם אנחנו נתקשר לג'חנון של פרידה הרט, מאכלי עדות, מרחוב בן יהודה 20 בתל אביב, והג'חנון יגיע אלינו לכאן עם הביצים, הרסק, עם כל כללי הטקס כמדי שבת בבוקר, למרות שאנחנו כבר יום אחרי ט"ו בשבט, פירות יבשים כבר אכלנו, סבנו ונהנינו, אבל השמש בחוץ זורחת, יום יפה לצאת לטיול, יום יפה לצאת לנטיעות, יום יפה לנסוע לאזור הכרמל, ובכלל אחרי הגשם, כל מקום עכשיו ירוק. אז אתם איתנו כאן ברדיו ללא הפסקה, בתוכנית בייביסיטר עם איציק הליצן, והיום האורחת שלי כאן הבוקר, קוראים לה אילנה שניר, שהוציאה ספר חדש שנקרא משפחה במחשבה תחילה, ואיתה אנחנו נדבר בהמשך, הנושא לקראת יום המשפחה, על משפחות, על משפחה, ובכלל, ונשמע גם שירים שקשורים למשפחה. אז הנה, אנחנו יוצאים לדרך, ואני הולך עכשיו להתקשר לג'חנון של פרידלה. אז הנה, איציק הליצן. המופע איציק הליצן, מי מצחיקה את כולם? איציק הליצן. אתמול החלקתי על בננה, איציק הליצן. וכואב לי הישבן. איציק הליצן. מי מפתיע בקסמים? איציק הליצן. מתבלבל עם הצבעים. איציק הליצן. יש לי תיק עם הפתעות, איציק הליצן. מספר המון בדיחות. איציק הליצן. אני ליצן קצת מבולגן, לה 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 לה, אוהב לשיר מנגינה, נה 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 נה, הגעתי לעולם להצחיק כאן את כולם.
אני איציק, איציק הליצן. אני ליצן קצת מבולגן, לה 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 לה. אוהב לשיר מנגינה, נה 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 נה. הגעתי לעולם להצחיק כאן את כולם. אני איציק, איציק הליצן. איזה יופי, איזה כיף כאן באולפן. ואני בכלל מאושר. מי הגיע אל המופע? איציק הליצן. מי מצחיק כאן את כולם? איציק הליצן. אתמול החלקתי על בננה. איציק הליצן. וכואב לי הישבן. איציק הליצן. מי מפתיע בקסמים? איציק הליצן. מתבלבל עם הצבעים. איציק הליצן. יש לי תיק עם הפתעות. לאיציק הליצן. מספר המון בדיחות. לאיציק הליצן. אני ליצן קצת מבולגן, לה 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 לה. אוהב לשיר מנגינה, נה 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 נה. הגעתי לעולם להצחיק כאן את כולם. אני איציק, איציק הליצן. אני ליצן קצת מבולגן. זהו בן אפיק שעושה לי קולות רקע כאן. ילד יום ההולדת שלנו היום באולפן. להצחיק כאן את כולם. אני איציק. איציק הליצן. כל הכבוד, אתה רואה אפילו גם רביע אומר לי באוזניות שאתה ממש חמוד. היי, אז היום בוקר טוב, בוקר נפלא, ואני כל כך שמח, ואני כל כך מאושר. אז הנה, שיר הבוקר שלנו, ומיד לאחר מכן הסיפור שלנו להיום, על עידו שעובר דירה, שכתבה עדנה בוסטין. בוקר טוב, יום נפלא, ליבי מלא בהרגשה קסומה. כל יום הוא התחלה חדשה, יום ורוד, מתוק כמו סוכריה. מתחשק לי לשיר ולרקוד, לקפוץ גבוה, לדהור רחוק, לעוף לאופק בין העננים, לצאת לטיול, לפגוש המון חברים. לבוקר הזה יש ריח רענן, השמש קורצת מבין הענן. אצא לטיול, טיול קטן, אסתובב לי פה, אסתובב לי שם. יום נפלא, נפלא, יום מקסים, מקסים, יום ורוד, ורוד, מלא בחיוכים, יום מתוק, מתוק, יום זוהר, זוהר, יום ירוק, ירוק, מלא בצחוק. יום נפלא, יום מקסים, מקסים, יום ורוד, מלא בחיוכים, יום מתוק, מתוק, יום זוהר, זוהר, יום ירוק, מלא בצחוק. איזה יופי, איזה בוקר נפלא. השמש זורחת, שמש חורפית, חמה ונעימה. יום יפה לצאת לטיולים עם כל המשפחה. בוקר טוב, יום נפלא, ליבי מלא בהרגשה קסומה. כל יום הוא התחלה חדשה, יום ורוד, מתוק כמו סוכריה. השמש קורצת מבין הענן, אצא לטיול, טיול קטן, אסתובב לי פה, אסתובב לי שם. יום נפלא, נפלא, יום מקסים, מקסים, יום ורוד, ורוד, בחיוכים, יום מתוק, מתוק, יום זוהר, זוהר, יום ירוק, ירוק, מלא בצחוק, יום נפלא, יום מקסים, יום ורוד, מלא בחיוכים, יום מתוק, מתוק, יום זוהר, זוהר, יום ירוק, מלא בצחוק. אבא, תספר לי סיפור בבקשה. בסדר, אביבוש.
היום הולכת להיות לנו שבת כיפית, כי סוף סוף בשבת הזאת אין לך משחקים. השבת אתה לא משחק. תנ"ך השבת. כן, בליגת הכדוריד שבה אתה משתתף. שבוע שעבר היו לך 2 משחקים, והשבת התנ"ך. אז אנחנו נהיה בבית, נחזור מהשידור, מהאולפן, ונעשה לנו יום כיפי. אז היום אני אספר לכם את הסיפור על עידו שעובר דירה. כתבה עדנה בוסטין. והנה, לפני שאני רואה שסמי פראג' הגיע אלינו לכאן הבוקר. עוד הפעם הוא יגיד שלא הייתה לו חנייה היום. אבל לא נורא, סמי, עכשיו בוא תשב, תקשיב לסיפור. הגעת בדיוק לסיפור. אז בוא תשב יפה איתנו ותקשיב לסיפור. גם אתה עברת דירה לפני כמה זמן, נכון? גם אני. גם אתה עברת דירה? באמת? כן. דבר למיקרופון, בן. עברנו לדירה חדשה. באמת? כל הכבוד. אז הנה, בוא תקשיב את הסיפור שלנו. אז הנה הסיפור. עידו, מה קרה? פתאום עידו עצוב נורא, הוא מסתובב בגן לבד, לא משחק עם אף אחד. בפינת היצירה, בערוגה שבגינה, במגלשה שבחצר, לא משחק עם אף חבר. עידו שלנו ילד אהוב. כן, אתה כל כך עצוב. האם נפלת? אולי מכה קיבלת? האם נעלבת? כי מתנה לא קיבלת? אנא, ספר לי מה קרה. הבנו מה הסיבה. אתה עובר דירה. עכשיו ברור מה קרה ומדוע אתה עצוב נורא. אמא ואבא לעידו מסבירים שאת ביתם הם עוזבים, עוברים לגור במקום אחר, שם יהיה נחמד יותר. אבל בינתיים צריך להתכונן, כי יש הרבה דברים לסדר ולארגן. בבית וגם בגינה מפוזרים ארגזים בכל פינה, ובכל הבית בלגן, גם במרפסת וגם בגן. דוי, הכלבה מסתובבת עצובה, גם היא לא כל כך מבינה. עידו עוזב את הבית, בו הוא גר ואותו כל כך אהב, ועובר אל המושב. עידו רוצה לקחת לבית החדש את כל הדברים החשובים. את האח החדש, התינוק המתוק שקוראים לו בן, את כל הפליימוביל שלו גם כן, את כל הפרחים ועצי הפרי, השיחים והצמחים ששתל עם אבא בגינה כל השנה. אבא בנה לו בית עץ כשהיה בן 2, ובגינה יש בריכה מלאה במים, וגם הרבה עבודות שעשה עם אמא, והמון דברים יפים, מחרוזים, גרגרים, נוצות וענפים. בקיצור, הרשימה ארוכה מאוד, ועידו רוצה לקחת עוד ועוד. יש הרבה משימות, כי לעבור דירה זה מבלבל מאוד. לעבור דירה זה לעזוב. זה להיפרד מעמית, חבר הכי קרוב, לאחל לו שיהיה בריא וירגיש טוב, לחבק את יובל ולהבטיח להתראות בקרוב. זה קצת עצוב להיפרד ולהגיד שלום לכל אחד ולכל מקום. לחדרים, לסלון, למטבח, למרתף ולגינה שאוהבים כל כך. לתחנת הדלק, למרקול, לגן המשחקים, לבתים של כל החברים. לעבור דירה זה מבלבל מאוד, וקצת קשה להתרגל לכל מה שיהיה אחר, לבית החדש, לחדרים, לגן המשחקים, לפרחים האחרים שפורחים שם בגינה, לעצים החדשים שצומחים בכל פינה. צריך לפרוק את כל הארגזים, למצוא מקום למשחקים, לסדר את הספרים, את הקלטות, הסרטים והכלים. יש כל כך הרבה דברים וצריך להתרגל. זה כל כך מבלבל. אבל עידו לא צריך להיות עצוב, ואין לו סיבה לדאוג בכלל. כי כשעוברים לנהלל ונכנסים אל הדירה, רואים שזה בכלל לא רע. 1 ו2, את הבית נארגן, אמא תאכיל מיד את בן, ואם יהיה כבר מאוחר, אבא ועידו ידאגו לכל השאר. לעבור דירה זה לראות את סבא וסבתא פעם בשבועיים, ולא כל יום או יומיים. לעבור לדירה חדשה זה באמת מאוד קשה, אבל זה גם לגלות שיש המון דברים חדשים, כה יפים וכה טובים. למשל, בבוקר התרנגול קורא בקול, קוקוריקו ילד גדול. העגלים ברפת במושב שמחים לקראתך ומחשקשים בזנב, ובשבילים טרקטורים עם עגלות וכל מה שתאהב. כשאיה ותום יגיעו לבקר, תזמין אותם במושב לסייר, להסתובב במשק, לצאת לשדות, לאכול מהעצים תפוזים
ואשכוליות. וגם, אם לעתים תרגיש בלב געגוע, אז בסוף כל שבוע אפשר להיכנס למכונית בקלות, לחגור חגורה ולנסוע בזהירות. ולדעת כי גם כשאתה בצפון יושב, או ככה אתה חושב, תמיד נמצא אצלנו בלב. כי ככה זה, כשאתה אוהב. כן? מה אתה רוצה, סמי? מה? מה כל הכבוד? מה? הייתי לפת, קראת עכשיו על סבתות פה, נכון? נכון. איפה הייתי אתמול? תנחש. לא יודע. מקום הכי יפה בארץ. איפה? הייתי בבנימינה. תרים את המיקרופון, אתה מדבר אליה, כן. הייתי בבנימינה, אתה יודע עם כמה? עם 29 סבתות ו-29 ילדים. באמת? החליטו לעשות את השירים של יהוד מנור בשירה בתוך העיר. זה דבר משגע. אתה הולך, כל אחד עם הכיסא ביד, פתאום מוצאים איזה מקום צל, יושבים, שרים שירים של יהוד מנור. אני מכיר טוב את בנימינה. אתה מכיר טוב את בנימינה? בטח, יש לי משפחה רבה בבנימינה. מה צילמתי שם, תנחש? לא יודע. נשאר בית אחד שבנו אותו הראשון בבנימינה, כן. שהיו גרים בתוך 10 ילדים, הגודל שלו 50 מטר, אבל עם 3 דונם מסביב. 3 דונם. עוד הפעם אתה מתקן לי? בוודאי שאני אתקן אותך. כל פעם אתה מתקן לי? אחרת אני אקבל נו מיסים מהלשונאית שלנו. איפה היא? היא מקשיבה לרדיו דרך הבית, ואז היא נותנת דוחות לכל אחד, מי מדבר נכון ומי לא מדבר נכון. שבאמת כדאי ללכת ולעשות נכון, את רביה? המסלול הזה. כן. עכשיו, שהיא לא תגיד שאני מספר סיפורי 1000 לילה ולילה, וסיפורי של אתמול, וסיפורים שלו, הבאתי לך, בבקשה. מה הבאת לי? הבאתי לך. אתה רואה? אוקיי. אז רגע, בוא נשים עכשיו את השיר. למה זה לא מתנגן לי כאן, רביה? הוא פחד ממני. זה צריך לעלות ולנגן לנו. הנה. הנה כבר נסדר את זה. ועוד כל הסבתות היו מושבניקיות. רגע, חמודי. למעלה למטה ימינה ושמאל אל תפחד אני לא אפול. טוב, רביה טוען שאני ליצן. ליצן גדול, לא קטן. בטח, כן, לא שומע באוזניות פתאום, וזה פשוט יצא מהחיבור שלו. זה ליצן. אבא לבולה לנו לפארק. לאבא שלי יש סולם מגיע כמעט עד שמיים, ואבא שלי כה רעב אוכל ארוחה פעמיים, ואבא שלי הוא הטוב מכולם, ואבא שלי הוא הכי בעולם, ורק בגללי הוא האבא שלי, הבטיחו לי שהוא רק שלי. בוקר טוב גם לשאול ודורית שנוסעים עכשיו לטייל בשבת הנפלאה הזאת. מדוע הקיץ חלף? למה נושרים העלים? אמא, כיצד זה סובב העולם? איך נולדים ילדים? אמא, או אמא, חבקיני חזק ולעולם לא ניפרד. אמא, אותך כן אהבתי מכל, אמא, השיר לך הוא אני והסבתא ישבנו בצוותא ליד מדורה בחצר. אני משתוקק לסיפור מרתק, הסבתא צ'יזבט תספר. ספרי לי איזו מעשייה על אותם הימים ועל מה שהיה, והגזימי היטב סבתי
איך אומרים בעברית שזבתי? שימי היטב סבתי, איך אומרים בעברית שזבתי? יש לי שני הורים שאוהבים לטייל. זה מתוך הדיסק הנפלא, הם עברו ברגל שירי ילדות, כל ישראל. עם דליה עמיהוד. כשהייתי בת שנה נסעו לגליל וסחבו אותי איתם בתוך התרמיל. כל שבת יוצאים אנחנו כאיש אחד, כובע על הראש ומימייה על הצד. פעם אל החולה לבקר בשמורה, פעם לכרמל לראות איזו מערה. אבא, אמא, קצת יותר אבא, איזו הפתעה. איך ידעתם מתי להביא לי את הזר פרחים הזה? ארץ ישראל. והנה נכנסו עכשיו לאולפן משפחת כהן מבת ים, שמלווים אותי כבר 14.5 שנים בתוכנית. כן. בוא תניח את זה. קריא זהבית, בואי את תקריא את זה, מה... נשבי במקום סמי. סמי, תן לה לשבת. זה התחיל משני הורים עליזים וצעירים שהולידו בשבילי את המשפחה שלי, וכשיש לי מסיבה, רק תביטו מי שבא, רק תביטו מי. אז מי בא למסיבה? בואו נראה. רבי הבא? כן. סמי בא? כן. זוהר בא? כן. משפחת כהן באו? כן. מי עוד כאן בא? אילנה שניר גם בא? גם בא. מי שבא ברוך הבא. היי, מי שבא ברוך הבא. סמי, תפסיק עם השטויות עכשיו, תיזהר פה, דודי פה. כן, זהבית, בוקר טוב, זהבית. בוקר טוב, איציק, מה שלומך? מזמן לא באתם לבקר אותי כאן באולפן. נכון, אז החלטנו שהתגעגענו. כן. וסיבה למסיבה להגיע. נכון, יש הרבה סיבות למסיבות היום. נכון, לפעמים גם בלי סיבה מגיעים, נכון? נכון. אבל הבאתם פה זר פרחים ענקי מדליק. נכון, ליום הולדתך שחל לפני שבוע. נכון. פשוט האמת שרצינו להגיע. הייתם משופעים. כן, בדיוק היינו משופעים. יש עוד שאריות, אז אנחנו לא ויתרנו. והגענו אחרי שבוע, והנה לך ברכה. כן. לאיציק הליצן שכבר לא ילד קטן, אולי בנשמתו כן, משהו, למישהו גדול, משהו, שאותו מאוד אוהבים. המון ברכות קטנות וגדולות, לשנים שכבר היו ולאלה שבאות, שיהיה לך המון מזל טוב ליום הולדתך, להגיד? בוודאי, 47. נכון, אנחנו לא מתביישים בגיל. שכל מה שתיקח על עצמך לעשות יצא הכי טוב שרק יכול להיות. שיהיו לך הצלחות רבות, היסוסים מעטים, כישלונות אפסיים, שתדע להבחין בין רע לטוב, בין אח רחוק לשכן או חבר קרוב, שתמיד תזכור שהכי בריא זה לאהוב, שילוו אותך בחיים הרבה מזל ורק טוב, שתשמור תמיד על חיוך רחב ותמשיך להיות אדם מוצלח, תמשיך לתת מעומק הלב בתוך אהבה גדולה, לשמוע את הצחוק המתגלגל, כי כל יום הוא מתנה, פשוט סיבה למסיבה. אוהבים ואף פעם לא שוכחים. בוודאי. חיבוקים ונישוקים, זהבי, דודי, אור, ספיר ושובל כהן. איזה חמודים אתם. תודה רבה. המון מזל טוב. כן, אז הם כבר 14.5 שנים מלווים אותנו כאן עם התוכנית. וזה הזמן להגיד, עכשיו לסמי עכשיו תשב, כי אנחנו עכשיו, סמי, יש לנו עכשיו נושא מאוד רציני לדבר עליו. תראה, בא לכאן אישה רצינית מאוד, שבאה עכשיו לדבר איתנו על דברים מאוד חשובים. יום המשפחה מתקרב, ובעוד כשבועיים נציין את יום המשפחה. אז אני רוצה להגיד בוקר טוב לאילנה שניר. אילנה, בוקר טוב. בוקר אור. מה שלומך? מתרגשת, אבל נעבור את זה. יפה. תראי, את הוצאת ספר ילדים שנקרא משפחה במחשבה תחילה. לא ספר ילדים, ספר להורים. ספר להורים ולמשפחה, כן. שנקרא משפחה במחשבה תחילה. אני קראתי את הספר, וגם אני עם כל הידע וזה, איך אומרים, מכל מלמדי השכלתי, וגם מצאתי שם דברים מאוד חשובים כשאתה מגדל ילדים ומנהל משפחה. ולמעשה את יועצת חינוכית, זוגית ומשפחתית בהכשרתך גם. נכון. אבל פה אנחנו נדבר קצת על יום המשפחה. תראי, יום המשפחה קרב ובא. איך מומלץ לחגוג את היום הזה? במיוחד כיום שאנחנו חיים בעידן שיש הרבה סוגי משפחות. אוקיי, אז היות ואני מאמינה גדולה במשפחה מאושרת,
ובעיניי יום המשפחה, כמו עוד ימים אחרים, אבל בעיקר יום המשפחה, הוא יום חשוב שכדאי לנצל אותו להיות ביחד. עכשיו, ביחד זה מאוד אינדיבידואלי, כל משפחה והביחד שלה. יש משפחה שיכולה ללכת לחוף הים, למשל הבת ימים שבינינו, למשל חוף הים, מקום מצוין להיות בו ביחד, זה יכול להיות גם ביום אפרורי, אפשר לשחק במשחק משפחתי, ואגב, בספר שלי אני מזכירה אותו, סוג של קלפים שנקרא על מה ולמה, ערכים, ואז יושבים ככה במשפחה ובונים את הערכים המשפחתיים שהיינו רוצים לחנך עליהם, לגדול עליהם, ואז זה יוצר שיתוף פעולה מלא בין ההורים והילדים. אפשר לצאת לטיול, בית קפה, כל מקום, העיקר להיות ביחד ובכיף. מה הניע אותך לכתוב את הספר הזה? האמת היא שמה שהניע אותי לכתוב את הספר הייתה העובדה שאנחנו חיים בעידן שמשפחה מקבלת פנים רבות. יש סוגים שונים של משפחה, כבר לא מה שאנחנו מכירים במסורתי, אבא, אמא ושני ילדים ואולי גם כלב, יש... או חתול. או חתול. יש משפחות חד-הוריות למיניהם, יש 1001 צורות, וחשבתי שכדאי למצוא איזושהי מטריה. תראי, אני בזמן האחרון באמת פוגש הרבה סוגי משפחות, וכל ילד במשפחה, וזה לא משנה באיזו סוג של משפחה הוא נמצא, הוא הילד. ויש משפחות כמו שאמרת, שמשפחות הרגילות שיש אבא ואמא, ויש משפחות שהילדים גרים עם האמא או גרים עם האבא. יש משפחות שיש אמא ואמא, ויש משפחות שיש גם אבא ואבא כיום. יש הרבה סוגי משפחות, אבל הילד בסופו של דבר הוא המרכז בשביל שני ההורים, וזה לא משנה איפה הוא נמצא. נכון. הריבוי הזה של המשפחות וצורות המשפחה בעצם... אני אחבר עוד משהו. הצורות השונות של המשפחה, יחד עם העובדה שאנחנו כהורים נוהגים בהורות על פי או אינטואיציה או מה שלמדנו מההורים. עכשיו, ההורים של רובנו היו משפחה רגילה, ואז הכלים שיש לנו הם למשפחה אבא, אמא וילדים, ולא בהכרח לאמא שמגדלת לבד, או אבא, או כל הצורות האפשריות שאמרת. ולכן החלטתי שצריך לעשות משפחה במחשבה תחילה. ומה זה אומר? זה אומר שאנחנו חושבים ביחד, אני האבא, אני הבן זוג השני שלי, מי שלא יהיה, או רק אני, איך אני רוצה לראות את המשפחה שלי, ועל פי העיקרון של סוף מעשה במחשבה תחילה, אנחנו בונים ביחד חזון משפחתי שעונה על הצורך שלנו, איך אנחנו רוצים לראות את המשפחה. דבר נוסף שעזר לי להחליט לכתוב את הספר, זה העובדה שאני פגשתי לא מעט הורים, קרייריסטים, מצליחנים, שדווקא בעניין של המשפחה נכשלו. ואיך יכול להיות? בן אדם כל כך מוצלח, לא מצליח בדבר הכי קרוב לעשות הכי טוב שהוא יכול. מה המסר שלך ליום המשפחה שמתקרב? יש לך איזה מסר ככה שאפשר... המסר שלי ליום המשפחה אומר שכדאי מאוד לקחת בחשבון שלושה עקרונות שמובילים אותנו. אחד זה לזרום עם השינוי. אנחנו נמצאים בעידן טכנולוגי כזה שהכל רץ קדימה, והרבה פעמים אנחנו כהורים נשארים עם אותם מחשבות ואותם כלים ועקרונות שלימדו אותנו בבית. לא תמיד זה מתאים. הילד צופה בטלוויזיה, או הילד הוא חי בעידן המחשב, ואנחנו עסוקים באיזה שהילד צריך ללכת לישון, או מתי הוא צריך לקום. יש דברים שצריכים לנוע קדימה ולזרום יחד עם מה שקורה. עיקרון אחר זה שיתוף פעולה מלא בין ההורים, והפעם לקחתי את הכלי הזה מתוך הארגון או מתוך העסקים. אני מצאתי דברים משותפים למשפחה ולעסק, למשפחה וארגון, והצעתי בעצם שהורים התייחסו למשפחה כאל ארגון. סך הכל החתונה היא סוג של החלטה להקים שיתוף, או כל הסכם אחר של נישואים, לעשות סוג של שיתוף פעולה לטובת המשפחה והילדים. וצריך לזכור, כל הורה בא מבית אחר, כל הורה יש לו את המחשבות ואת האמונות שלו לחינוך. במקום לעסוק בתיקון
האחד את השני ולחשוב שהבית שלי או מה שאני מביא טוב יותר, צריך ליצור שביל חדש שמתאים לשני ההורים גם יחד, להוביל את המשפחה שלהם למקום שאליו הם רוצים. תראי, מקשיבים לנו הרבה מאוד ילדים עכשיו. אוקיי. ויש ילדים שנמצאים בסערות רגשות כאלה ואחרות בגלל מצב שפתאום ההורים החליטו לא לחיות ביחד מכל סיבה שהיא. והרבה פעמים הילדים לוקחים את האשמה עליהם, כאילו בגללם ההורים נפרדו. נכון. אבל זה לא נכון, זאת אומרת, ההורים לא נפרדים בגלל הילדים. ההורים בסופו של דבר נפרדים, אם הם נפרדים, בגלל סיבות אישיות שלהם, בתקשורת ביניהם, בקשר ביניהם וכאלה. אבל הרבה פעמים גם ילדים מרוויחים מזה שיש להם פתאום שני בתים, והם פעם בשבוע כאן, שבוע כאן, והקשר הוא הרבה יותר חזק והרבה יותר עמוק. איזה מסר את יכולה להעביר לאותם ילדים? לאותם ילדים אני יכולה לומר אני יודעת להגיד לך שנורא קשה לי לומר להם, חבר'ה, אל תדאגו, ההורים לא נפרדו בגללכם. זה משהו שצריך לומר אותו. ילדים קשה להם מאוד לקבל את זה. הם כל הזמן הולכים בתחושה שאולי אני עשיתי משהו רע. חמודים שלי, ממש לא עשיתם שום דבר רע. אתם צריכים לדעת שההורים אוהבים אתכם, לא משנה אם הם התגרשו, לא משנה אם הם נפרדו, אבא נסע לחול, אמא עברה לגור במקום אחר. ילדים תמיד תישארו ילדים, ההורים אוהבים אתכם, ההורים בשבילכם. כדאי תמיד, אם יש לכם שאלה, בעיה, קושי, לזכור, למרות שההורים התגרשו ולא בגללכם, אתם יכולים לבוא לשאול אותם, ושיהיה לכם בהצלחה. אז למעשה הוצאת את הספר משפחה במחשבה תחילה, ובספר הזה למעשה אפשר למצוא את הכלים שמאפשרים לפתור מגוון של בעיות בתוך המשפחה ואף מחוצה לה. הוא מדריך מקצועי לאלה שמעוניינים לבסס את חייהם המקצועיים והמשפחתיים על הבנה, על שיתוף פעולה ועל הסיפוק ועל הצמיחה. ספר חדש, משפחה במחשבה תחילה. תודה רבה שבאת לכאן הבוקר. תודה. ואת נשארת עדיין איתי כאן. אנחנו עכשיו ניתן חידה עם 5 כרטיסים להיום בשעה 11 בבוקר לתיאטרון המדיאטק בחולון. והחידה היא כזו. אני ב-035718-103. וגם אתם ילדים, אם אתם רוצים לשאול אותנו שאלה, אותי או את אילנה שנמצאת איתי כאן באולפן, אז גם אתם מוזמנים להתקשר אלינו לכאן לאולפן. אבל קודם כל החידה היא כזו, מה לא שייך? אבא, דודה, אמא וילד. אבא, דודה, אמא או ילד. אם אתם יודעים את התשובה, 035718-103. 035718-103. הג'חנון יגיע, חכה. אז הנה, בואו נשמע עוד מחרוזת שירי משפחה ונתענג עליה, בבקשה. אפס 035718-103. זה הטלפון שלנו כאן בשידור חי. ועוד מעט אני הולך להקדיש לעצמי שיר. שיר יפה מאוד. אחותי הקטנה היא כמעט בת שנה, קיבלתי אותה מהוריי מתנה. אחותי הקטנה, ועוד מעט נחגוג גם יום הולדת לבן אפיק שנמצא כאן, והולך לצוק הרבה יש, ויקבל הרבה מתנות. בן, אתה מוכן? עוד מעט? והיא שלי, קוראים לה ליבי, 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 והיא שלי, יש לי אח קטן שלא
5 כרטיסים הבוקר לתיאטרון המדיטק בחולון. להצגה. מה לא שייך? אבא, דודה, אמא, או ילד. חידה שיש לה כמה וריאציות לפי כאן האנשים באולפן, יש פה ויכוחים מה התשובה הנכונה, אבל אני חד משמעי. עולה שוב בבוקר, אני יודע שאתה יודע, אבל תחכה. זה רק הילדים שבבית. תני לי עוד רגע, לנמנם קצת על הכל. 03-5718-103, זה הטלפון שלנו כאן באולפן. תני לי להחליט, למה את מתעקשת לתכנן לי את החיים? לאבא שלי יש סולם, סולם? מגיע כמעט עד שמיים. עד שמיים, כי הוא צובע את הבית. אבא שלי כה רעב, אוכל ארוחה פעמיים. ואבא שלי הוא הטוב מכולם, ואבא שלי הוא הכי בעולם, ורק בגללי הוא האבא שלי, כי הבטיחו לי שהוא רק שלי. בבית שלנו. זה תמיד קורה בבית, תמיד רבים מי יתתה, מי ינקה, מי יוריד כלים, מי ישטוף כלים, מי יעשה את זה, מי יוריד את הזבל, מי לא יעשה את זה. אז תמיד, אז מי יתתה? אני יתתה, אתה תתתה. כן, מי מתתה? אחד מביא סוכר, אחד מרתיח תה. אבל תמיד רבים. מי ייקח את המטאטה? אתה תתתה, אני אתתה, אני תתתי, אתה תתתה. תיקח את המטאטה ותתחיל לטאטא, אני עשיתי תה, אז אתה תטאטא. סמי, אתה מטאטה? לא, אני רוצה למסור תודה רבה לאנשים, אני יכול? לא. לסבתות. לסבתות? כן. מהר. ל-29 סבתות ול-29 ילדים מנווה ירק שאתמול ליוו אותי כל היום. כן? איזה כיף להם. בנווה ירק? נווה ירק, מותק, אנחנו איפה נגור? פתח תקווה אני אגור? אל תזלזל בפתח תקווה. לא, זה עיר, זה עיר. נכון, זאת העיר שלך, שנים. אני אגיד לך לאיציק אוחיון. זאת המשפחה שלי, זאת המשפחה שלי. 03-5718-103, זה הטלפון שלנו כאן. יש. כן, בוקר טוב לרועי. רועי, בוקר טוב. הלו. מה שלומך? בסדר. הכל בסדר? כן. מה התשובה, רועי? ילד. למה ילד? כי הוא הכי קטן. כי הוא הכי קטן? באמת? זאת גם אופציה, נכון, זאת גם אופציה. נכון שיש פה כמה אפשרויות וכמה וריאציות לשאלה הזאת. זה יכול להיות גם דודה, כי אבא, אמא וילד, וילד הוא הכי קטן, אז יש פה כל מיני אופציות לאחידה הזאת. אבל אתה ממש חמוד, ואתה זוכה להיום ב5 כרטיסים להצגת ילדים בתיאטרון המדיטק בחולון בשעה 11 בבוקר. אנחנו נתקשר אליך אחרי התוכנית ותקבל נסביר לכם איך אתם מקבלים את הכרטיסים. אוקיי? בסדר? יופי, כל הכבוד. כן, אביב. אבא, מה עם הג'חנון? אני רעב. סליחה, מי הזמין ג'חנון? כן, אנחנו. ילדים, אתם רוצים ג'חנון? יופי, גם אני רוצה ג'חנון. הלו, לאן אתה בורח? הלו. לאכול אותו. מה פתאום לאכול אותו? בוא'נה, זה שלנו, לאן אתה הולך? סליחה. אז הנה הגיע אלינו השליח של הג'חנון של פרידה הכט, מאכלי עדות מרחוב בן יהודה 20 בתל אביב, והביא לנו את הג'חנון עם הביצים והרסק לארוחת הבוקר. תודה רבה לשליח של פרידה הכט. אנחנו היום נראה מה עם פרידה באח הגדול, היום היא מועמדת להדחה. אנחנו מקווים שהיא תישאר בבית, והיא לא תודח היום, אבל הבנתי שהולך להיות שם מעניין מאוד היום בערב, במי שייכנס היום לבית האח הגדול. כן. אבל תראו, לפני שאנחנו נעבור לפינת יום ההולדת ונחגוג לבן יום הולדת, אני רוצה להקדיש גם לי שיר שאני מחכה לו כבר הרבה זמן להשמיע אותו כאן בתוכנית.
שיר שאני חושב שאומר הכל מבחינתי, כי היום אני הבן אדם הכי מאושר בעולם. והשיר הזה נקרא היום, היום הזה ממש, שר אותו שרית חדד. וכן, זו בשורה שחיכיתי לה הרבה מאוד זמן, והנה הגיע, אז הנה השיר שאנחנו נשמע עכשיו. כן, והשיר הזה אומר את הכל. כמה אני שמח וכמה אני מאושר, הכי בעולם, הכי בעולם. היום הזה ממש, אני כבר לא עצוב כל כך, אני כבר לא עצוב כל כך, אני יודע, היום אני אולי נרגש, אני אוהב פתאום לחיות, היום אולי אני נרגש, אתה שומע היום. תן לנו לחיות היום מההתחלה, תן לנו מההתחלה ועד הסוף, ואז תראה איך שאני הולך יפה בתלם, והולך והולך והולך, ואז תראה שאני הולך יפה בתלם, והולך והולך והולך. וזה גם הזמן להגיד תודה לאשתי שרה, לילדיי, לאיילת, לכולם. היום הזה ממש, אני אומר תפילת תודה, אמרי שאין זו אגדה. איזה כיף שיש לך חברים טובים ומשפחה קרובה שאוהבת ותומכת. אני אולי נרגש, אני אוהב פתאום לחיות, אני אוהב פתאום לחיות, אתה שומע היום, תן לנו לחיות היום מההתחלה. בוקר טוב גם למשפחת טקו, אתם שמחים יחד איתי. ואז תראה שאני הולך יפה בתלם, גם דוקטור עופר, כל החברים הטובים שלי מקשיבים. והולך והולך, ואז תראה שאני הולך יפה בתלם והולך והולך והולך. כן, אז הרבה אוויר, הרבה כיף, הרבה שמח ביום הזה ממש. אני שואל את אלוקים, אני שואל את אלוקים, אני קורא היום. דיברנו הרבה אני ואלוקים. היום מההתחלה, תן לנו מההתחלה ועד הסוף, ואז תראה איך שאני הולך יפה בתלם, והולך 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 והולך, ואז תראה איך שאני הולך והולך והולך. ובן אפיק חוגג היום יום הולדת, והוא הולך לצעוק עכשיו הרבה יש, יש. יום הולדת מהאגדות, בואו ילדים וילדות, מחאו כפיים במסיבה. הסתכלו הביטו אמא, תחזיקי את המעטפה ותתחילו למלא אותה. יום הולדת בן, בוקר טוב בן. בוקר טוב. דבר קרוב למיקרופון. שים אוזניות. דבר קרוב למיקרופון. מה שלומך? בסדר. בן כמה אתה? 5. כל הכבוד. אתה רוצה הרבה מתנות או קצת מתנות? 100 מתנות. 100 מתנות. קבל 1000 מתנות. ליצנים
אתה יודע מה אתה צריך להגיד בכל פעם? יש. יש. אבל חזק, אוקיי? יש! יפה! שים לב, קודם כל אתה מקבל הזמנה משפחתית, 2 מבוגרים ו3 ילדים למסע בעקבות הזמן בארמון מרהיב, קסום ומסתורי שעוד לא ראיתם כמותו בעיר המלכים באילת, פנטזיה לכל המשפחה! יש! בן! יש! ואתה מקבל גם תספורת מדליקה, מתנת יריב בן דוד מרחוב רש"י 9 בקריית אונו! יש! יש! ואחרי שאתה הולך ליריב להסתפר בקריית אונו מול מגן דוד ברחוב ירמיהו, יש שם את מאמה חומוס, מסעדה חדשה. אז אתם מקבלים ארוחה משפחתית, 2 מבוגרים, 3 ילדים, למאמה חומוס ברחוב ירמיהו 25 בקריית אונו, חומוס, פלאפל, סלט, הכל יערכו אתכם. ואחרי שאכלתם במאמה חומוס, מגיע לך, כי אתה המלך, לך, מגיע כינוח. ליד מאמה חומוס יש חנות של גלידות שנקראת דלי קרים. אז אתה הולך עם הפתק הזה לחנות הזאת, ואתה מקבל מה שאתה רוצה בחנות. יש לך גלידות, יש לך ופל בלגי, יש לך קרב צרפתי, יש לך סחלב, יש שם חורף חם בחנות הדלי קרים. ואתם מקבלים גם הזמנה משפחתית לג'ימבולנד, המשחקייה עם האור בקניון אם הדרך במחלף בית ינאי. ואתה מקבל גם כן 5 כרטיסים למוזיאון תל אביב לאומנויות בסדרות שאול המלך 27 בתל אביב. כל שבת בשעה 10 פותחים את המוזיאון, ובשעה 11:30 יש שם הצגה. ואתה מקבל גם כן, אתה רוצה עוד? תגיד כן, עוד הרבה. כן! אז אתה מקבל גם מנוי ל3 חודשים על עיתון הילדים אצבעוני, מתנת אצבעוני, הוצאה לאור של עיתוני ילדים ונוער. ואתה מקבל גם הזמנה משפחתית לכיף צובה בקיבוץ צובה בהרי ירושלים. ואתה מקבל גם את קלטת הבלונים בלי בלון שמלמדת לעשות צורות מבלונים, מתנת קוסמוס, חנות ובית ספר לקוסמים ברחוב אילת 46 בתל אביב. ואתה מקבל גם כן, מה אני אתן לך, לא יודע, שיר סיפור אגדה. אתה אוהב באולינג? כן. הנה אח שלך כבר אומר כן. אז אתם מקבלים הזמנה משפחתית לג'ימבולינג. הג'ימבולינג זה שילוב של באולינג וג'ימבורי, וזה נמצא ברחוב ציון גליס 55 באזור התעשייה סגולה בפתח תקווה. 5 משחקי באולינג יש לכם. יש! ולאמא גם מגיעה מתנה? כן? כן, גם וגם. לאמא. אתה וגל קיבלתם כל אחד מכם גם בקוגן התקפה מיוחד, ואמא מקבלת ערכת איפור מתנת בועז שטיין, בתי ספר לאיפור בישראל. יש! גיא, אח שלו, מה אתה רוצה לברך אותו ליום ההולדת? זה המיקרופון, יש לך מיקרופון. גיא, יש לך מיקרופון. כן, גיא. מהר. דבר למיקרופון, סמי, תרים לו את המיקרופון קצת. כן. טוב ליום הולדתך ה5, תקבל מלא מתנות, שיהיו לך מלא חברים, ושנמשיך להיות אחים טובים. כל הכבוד. כן, כל הכבוד. ואבא, מה אתה רוצה לברך אותו? מזל טוב בן חבוד שלי, גם לך וגם לגיא, שגם הוא אחראי ליום הולדת שלך, ושנחגוג עוד הרבה ימי הולדת ביחד. עכשיו תור אמא. גם לאמא שאחראית כמובן ליום הולדת. כן, אמא. בן יקר שלי, כל כך הרבה זמן חיכינו שתבוא, ואז נולדת, הגעת אלינו בסערה. אתה ילד מקסים ומדהים ומצחיק וטוב, ילד שתמיד יש לו מה לומר על הכל, ואנחנו תמיד רוצים לשמוע. אנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד. תמשיך להיות בדיוק כמו שאתה, ושכל המשאלות שלך יתגשמו לטובה. אמן, אמן, אמן. עכשיו רגע, ואני רוצה לברך גם את גיא, שהם באמת אחים מאוד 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 טובים וילדים מדהימים. בן, אתה רואה את האיש הזה? אתה יודע מי זה? קוראים לו סמי פראג', והוא הצלם שלנו. הוא צלם הרבה מאוד שנים, קרוב ל-60 שנים הוא מצלם, והרבה אנשים, אלפי אנשים הצטלמו אצלו, וגם אתה זוכה ללכת להצטלם אצל סמי פראג'. עכשיו אתה הולך, והוא הולך לצלם אותך, עושה לך בוק של דוגמן, חבל על הזמן. משהו, מזכרת מאיתנו.
כן, אילנה שניר. משפט אחרון, אני רואה כאן את השמחה, את האהבה, ילדים, הורים. אני רוצה שלא תשכחו שהספר משפחה במחשבה תחילה הוא מדריך מקצועי שמיועד לזוגות צעירים שבתחילת דרכם, להורים עם ילדים וכל אלה שרוצים לבסס את חייהם המקצועיים על הבנה, על שיתוף פעולה ובעיקר על אהבה, אהבה ונעימות. אהבה. תודה רבה לך שהגעת לכאן הבוקר, תודה רבה גם לזוהר שהגיע לכאן הבוקר. תודה רבה גם לסמי פרד, תודה רבה לג'חנו של פרידה הכט מאכלי ידות מחוב בן יהודה 20 בתל אביב, תודה רבה לירמי מהמדיאטק בחולון, תודה רבה גם לרבי באדר טכנאי השידור שלנו. וכדי להיות ילדי יום הולדת בתוכנית שלי, יש הרבה אנשים שמתקשרים אליי לסלולרי שלי ושואלים אותי, אני יכול להביא את הילד שלי? אז לא, זה לא הולך ככה רבותיי. אם תתקשרו אליי לסלולרי, זה לא יזרז לכם את התהליך. יש לנו כאן תהליך, והתהליך הוא כזה שאתם צריכים לשלוח מכתב או פקס לכתובת שאני אומר לכם. את המכתב אתם שולחים לאיציק הליצן, רדיו ללא הפסקה, תפוצות ישראל 13 בגבעתיים, או בפקס מספר 03-535-2806, אני חוזר, 03-535-2806, או באינטרנט בכתובת www.103.fm, בפורום של איציק הליצן, באתר של רדיו ללא הפסקה. אתם יכולים לעשות את זה גם דרך אתר האינטרנט של איציק הליצן, בכתובת www.itzikclown.co.il. הכי פשוט בגוגל איציק הליצן, אתם מגיעים לאתר שלי, זה בלי לסבך אתכם, קלאון, לא קלאון, כן קלאון, לא כאלה. ואתם מוזמנים גם להיות חברים שלי בפייסבוק, בעברית איציק הליצן, כי שם אני מעדכן את כל ההודעות שיש לי באופן קבוע מדי יום ביומו. אז לקראת סיום, אחרי שהקדשתי לי את השיר היום הזה ממש, שאני הכי שמח והכי מאושר בעולם, אז אנחנו נשמע עכשיו את השיר חיוכים. חווה אלברשטיין, לאה נאור, תורגם מצרפתית. אם עולה השמש ובכל בוקר חדשה היא, אם הפרחים סתם מחייכים אל העולם, אם מתגלגל הגל מצחוק עד השמיים, אז למה גם אנחנו לא נצחק עם כולם? אם יש עוד קרקסים וליצנים ולא בספר, אם צחוק הילדים נשמע צמוד ולא רחוק, צוחק השוק הים, הפעמון של בית הספר, אז למה גם אנחנו לא נלמד לצחוק? כדאי ללמוד מן הפרחים, לא לקמץ בחיוכים, והעולם תראו יהיה פתאום כה טוב. כדאי לחלום ולקוות, נסו רק פעם. כדאי לצחוק, כדאי לחיות, כדאי לאהוב. כדאי גם לחייך, מותר לכעוס, אך בזהירות לא להרוס. אפשר לרקום חלום נפלא ביום סגריר. הכל יהיה טוב יותר ודאי, אבל בינתיים אפשר לבכות ללא סיבה, אפשר גם לשיר. אז אמן, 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 שתמיד נשיר ותמיד נשמח, ושאלוהים ייתן לנו את היכולת ואת הזכות לשמח עוד אלפי ילדים, עוד מיליוני אנשים בארץ ובעולם כולו. אז אני איציק הליצן, רוצה להודות לכם שהייתם איתי גם בשבת הזאת, ושבת נפלאה לצאת לטייל, להיות עם המשפחה ביחד. אז אני אהיה כאן בשבת הבאה, בדיוק ב8, ליד המיקרופון הזה, עם עוד תוכנית נפלאה של איציק הליצן, בייביסיטר. ושוב נושקת שמש את העיר המאוהבת, גל שובב וקל נושק לסלע שוב ושוב, האור נושק לצל והפסים את הרכבת, רק אנו שוכחים. מיד אחריי עדנה לב ושבת עברי. שבת שלום לכולם. כדאי ללמוד מן הפרחים, לא לקמץ בחיוכים, והעולם תראו יהיה פתאום כה טוב. כדאי לחלום ולקוות, נסו רק פעם. כדאי לצחוק, כדאי לחיות, כדאי לאהוב. כדאי גם לחייך, מותר לכעוס, אך בזהירות לא להרוס. אפשר לרקום חלום נפלא ביום סגריר. הכל יהיה עוד טוב יותר ודאי, אבל בינתיים אפשר לבכות ללא סיבה, אפשר גם מזל טוב גם לליאם מימון. תודה רבה לכם, תהיו אנשים טובים, שתהיה לכם שבת נפלאה. רביה, תודה רבה שהיית איתי כאן. אז אנחנו הולכים לאכול עכשיו את הג'חנון, והנה גם השיר ברכני.
על הזכות שיש לנו לקום בבוקר, לצחוק ולשמח אלפי ילדים מדי שבוע, אם זה בבית החולים ואם זה בכלל בהופעות, ושתמיד נצחק, נשמח ונחייך אל העולם. אז זהו. אין לי כבר מה להגיד, אני הולך לאכול את הג'חנון.